וברוכים הבאים לאולם לב המושבה עם נס ציונה נגד מכבי חיפה, קבוצה שנמצאת במקום לפני האחרון מול הקבוצה שנמצאת במקום השלישי, וזה בהחלט מפגש מרתק. בובוזלות סטייל דרום אפריקה ב-2010. והנה מכבי חיפה, ווילגרייב ניסיון ליצור מחוץ לקשת, בום! מזה צריכה להימנע נס ציונה מהקליעות האלה, כי מכבי חיפה קבוצת שלשות טובה מאוד. שוברוביץ' חוסם לו את הכל, בסוף יש מסירה, אסקה לשלוש, קולע, שלוש נקודות לנס ציונה, קצת משחרר אותה. אייבן אסקה שומר אותו, נצמדים חזק חזק, רייק מתחיל את הכדרור. מה הוא עושה? לוקח זריקה וצולף וויל גרייבס. וויל גרייבס לבד לגמרי, בום, בוודאי, שוב הוא עושה את זה. אוקיי, מעניין, מעניין. הנה כדור חוזר של... אתה צריך להבין שכל... היית בהסבר בהרצאה של השופטים אצלנו. לכל צוות, ששלושה שופטים יש רק צוות. סקוורר, מה עושה בהתקפה מכבי חיפה? רובואן מתקדם, מוציא, סקוורר לא לוקח זריקה. עכשיו כן, וואו, איזה סל גדול. מהזווית שלנו, היד של בקנר הייתה לו פשוט בתוך הפרצוף, הוא הצליח לשים את זה בפנים. סל גדול של סקוורר. אין עבירה, כדור שוב יוצא, נכנס מצוין, ורנה ראשו לא שם בפנים. חסימה גדולה מיטשל וואט שם בעזרה. נעימי, היתרון, כל כולו של נס ציונה. איזה מהפך גדול. שטל דן יקבל שחקנים בפיק אנד רול. גרגורי ורגס לשלוש, לא קולע, וכדור אצל צ'וברוביץ'. הנה דיברטל אומר לבד, קולע שלשה. אתה רואה איך זה מוריד את הקצב של ההתקפה של חיפה נגד אישית, הם יותר איך אומרים, בזזתיים. איזה סל גדול. הוא חי מזריקות קשות. נסתכל על השעון ורגס, מה הוא מחליט לעשות? 6, 5, הנה בא גרגורי ורגס לשלוש, לא קולע, ועוד ניסיון, בלייזר, צולף, טוב, יש כאן שתי נקודות למכבי חיפה. האמת, שוב התעסקנו לא מעט פה בענייני שופטים קצת, על השריקות שלהם, הנה בא נעימי צולף שלושה, מחזיר את נס ציונה לעניינים. יובל נעימי, 7 נקודות, 3 אסיסטים בינתיים, השורה שלו. ורגס, סקוור נצמד אליו, בלייזר חוף, שיבה מדייק, בלייזר, 2 נקודות. 64-51, נס ציונה מחפשת לחזור, גיינס, קולה, 2 נקודות. ורגס, ונס, מצליח ורגס לשמור את זה, זה דיברטלומיאו כמובן, והנה בא הסל, איפה ההגנה של נס ציונה? ברבע הזה, וויל גרייבס, עם מיטשל וואט. משחק מאוד פיזי, מאוד אגרסיבי בין שתי הקבוצות. וויל גרייבס, צולף. קארפלס, מה נראה? כל כך מפנים כבר. פחות מדקה. יובל נעימי לשלוש. נכנס! רמי אדר כבר הולך ללחוץ יד לאופר ברקוביץ'. השעון מסתיים. יש לחיצת יד. יש ניצחון נוסף למכבי חיפה. ניצחון גדול. 73-63.